קוראים לי רוני מימון, אני מאושפז בבית חולים סורוקה. ביום יום אין לי כוח לעשות דברים, אבל למדתי היום שעם קצת סבלנות יכול לעשות המון דברים. והיום בניתי את הרובוט הזה, וזה מדהים. דון קישוט, אתה יכול לנוע, יש כל כך הרבה תחנות רוח, אתה לא תספיק, אתה לא תספיק, אתה לא תספיק, דון קישוט.